שלום. דיברתי איתכם בטלפון על מחשב מולטימדיה, מיני PC. ראיתי שיש לכם נוק. עכשיו, זה המחשב הישן שלי. יש לכם מעבדה? כן. הוא לא נדלק בכלל. נורת פאוור? מתה. כמה אלה? איפה הבאת את זה? אליקספרס. לא מתעסקים בכלל. אוקיי. מחשב נוק שיש לו יציאת HDMI, הוא יכול להריץ 4K. איזה מעבד, אבל כן. איזה מעבד יכול להריץ? i7 לפחות. כן, i-core i7. זה גם core i7, אבל לא כל כך. כי זה AliExpress. אוקיי. לא, לא, זה AliExpress מלפני... משנת 2017. זה לא משנה. אוקיי. כן, אוקיי. אז ראיתי, זה כמה? 2,400 שקל ראיתי, יש לך. כל מיני מחירים, אבל זה מגיע בלי דיסק ובלי זיכרון. יש לי פה את של הישן, רק נראה שהזיכרון מתאים. יש לי כאן, הבאתי את הזיכרונות, רק תגיד לי, הנה, אני אעריך, גם ה-SSD, הארדיסק SSD וגם הזיכרון רם פירקתי, כדי שנראה שזה מתאים ל... תגיד לי שזה מתאים, ואם לא, אז אני אוסיף כמה שצריך, זה 16 ג'יגה, פחות 16 ג'יגה. רגע. מה, דיברת עם מישהו על אינטל דגן ב-60-71 של דל? כן. אלה. גם לילה. לא זמין. כל אחד 8 ג'יגה. אלה. רגע, חכה שנייה. שמעת? יש את הדגן הזה רק עם מערכת. כן, זהו. כן, יש אותו... מה אתה רוצה? הנה, זה הרם. לא, זה DDR3, אני כבר רואה, זה לא מתאים. זה לא רלוונטי. DDR3, אז מה זה DDR4? או 4, רובם 5 כבר. אוקיי, וזה ה-SSD הזה מתאים? גם לא? מה זה בא עם NVMe? כמה ג'יגה NVMe? כמה שרוצים, זה הסלוט שיש בפני, הוא מגיע ריק. מגיע בלי כלום, כן? הוא מגיע בלי הארד דיסק? כן. יש לי NVMe 1000 ג'יגה. יש לי בבית NVMe 1000 ג'יגה. NVMe, כן? אבל NVMe זה לא אותו חיבור כמו זה? לא, זה צר. אוקיי. לא, זה... אוקיי. צר יותר. יש רק בעצם את זה, נכון? לא, יש את זה, זה ככה מגיע אותו דבר, אבל הוא צר, משמעותית, הוא חצי מזה. אז אולי זה זה רק? אוקיי. לא, הוא לא יכול להתחבר. בסדר. אז אני אקח את ה-Core i7. ואני אוסיף 16 ג'יגה רם. זה עוד 400 שקל? כמה? ראיתי יש לכם ב-2400 שקל נוק עם קור i7. בנוק גם יש מאווררים? כן, יש מאוורר אחד. והוא מרעיש? אם מנתקים אותו, הוא מחשב נשרף. אי אפשר לנתק אותו, מחשב לא יעבוד. לא יעבוד. עם מערכת הפעלה. זה צריך להיות בחדר שינה, וזה עושה... הוא לא עושה רעש. בכלל? לא הבנתי, אני לא... טוב. בכלל. לא, יש לי פה דגם עולה 2006. גם אחרי, נגיד, שנה שנכנס שם אבק, לא? לנקות אותו מדי פעם, כן? עם לחץ אוויר, אבל נוק זה לא מחשב שעושה יותר מדי רעש. הוא לא עושה, כאילו, כל עוד הוא... ואי אפשר להחליף את זה בקולר פלטייר או משהו שמקרר בלי חלקים נעים? נגיד, עם צ'יפ. יש פלטייר שזה צד אחד, שברגע שזורם חשמל צד אחד נהיה קר ממש, צד אחד נהיה חם, אז... כן, אבל יש צ'יפים כאלה, טוב. אולי אני... אני מכיר שיש משהו כזה. מה שמעלי אקספרס הזה, אין בו בכלל מאווררים. אפס, כלום. כמו לפטופ. לא יודע. נשמע קצת מוזר, אבל... לא, אתה יודע, תפתח. לא, בסדר, סבבה. אתה אין לך איך לבדוק למה הוא לא נדלק, אולי זה בעיה קטנה? לא, אני לא מתעסק עם... טוב. אין לי אפשרות להתעסק עם זה. אוקיי. מה ראית? את הדגם הזה?
כן, כן, כן. הוא זמין. הוא פה? לא, זמין אצל הספק. אפשר להזמין אותו, אבל קח בחשבון שזה דגם קצת ישן. בסדר מבחינתך? מהבית שלו זה דור 11. אוקיי. במה יש לכם פה במלאי? במלאי כאלה אין לי. אין? לא, אי שבע לך. אולי אי שלוש, אני בספק. לא. לא, אני צריך לעשות את זה דחוף, אני באתי אחרת הייתי עושה את זה. יכול להיות פה יום ראשון. בעייתי, אני צריך עכשיו, אני צריך את זה מחר עובד. אני צריך עכשיו לשלט על זה כל הלילה. תגיד לי איפה הספק, אני אסע לשם. לא, הוא לא מקבל. לא רוצה מצלמה פשוטה. אני שואל אם זמין במלאי, אני מתכוון אם עכשיו אני יכול לקחת, לחזור עם זה הביתה. אין לי צורך, אני גם עסוק כרגע, המחשב נוקה היחיד שיש לי זה i3, כמו שאמרתי לך. חבל. המלאי פה, פיזית. חבל, לא, אני עובד בשיטת שלם וכך, אני בא לחנות, אני משלם ולוקח את הסחורה מיד, לא... בסדר, לא להזמין. אני לא יכול להחזיק דברים כאלה במלאי, אתה יודע, יש מיליון ואחד גמים. הבנתי, בסדר. טוב, תודה. שיהיה בהצלחה ויום טוב. היי, שלום. אני צריך לקנות מחשב מיני. מחשב מיני PC. אתה יכול לבדוק מה כן יש לכם במלאי בחנות? רק i3. כל השאר זה בהזמנה. קור i5 אין? מה, בגודל כף יד? יש, מכור, אבל אני לא יכול לדעת. קורא שלוש רק? כן. מה זה? אתה יכול גם עוד אישה. טוב, תודה. זה לא אישה, יש לך אי-שלוש גם דור חדש, זה לא קשור, אבל... כן. אתה רוצה להתחכה יום ראשון, אז זה לא משנה. זה קצת דחוף. טוב. יש לי מחשבים גדולים, אבל לא קטנים. אתה יודע. מה הכי קטן שיש לך? דבר כזה, רוחב? כן. גובה דבר כזה? אוקיי. עומק עד לפה. כאילו, מפה עד... אולי אני יכול להסתדר עם זה. יש לך שם איזה דלת פתוח? מהמותגים? נראה לו רגע. אתה רוצה את זה עם איך תפעלה או בלי? בלי, אני אעשה לבד. אז יש לי, אני יכול לפתוח, להראות לך את הגודל. כן. אז יש קור i7? לא, i5. קור i7 בכלל אין לכם במלאי? לא. i5. מגיע עם 512 ג'יגה דיסק ו-8 ג'יגה... לא, אני צריך משהו שיכול להריץ חלק 4K וגם... על הדיסק דיבר? לא, אני צריך מעבר חזר... i7 מה אתה מריץ? רפים? 4K, כן. גם עורך וידאו ולשמור... אני רוצה להזמין לך. לא, טוב, תודה. דוד!